בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים. בשעת הגאולה תתברר האמת של כל מהלך העניינים שהיו בבריאה. וכמו בחלום, חי האדם בדמיונו ומשלה את עצמו בכל מיני עניינים. כך יראו חיי העבר בגאולה עתידה לבוא בעזרת השם, ואז נכיר את השקר והטעות שנמצאים אנו בה ממש כמו טעות של חלום. אחרי ביאת המשיח, כמו שאני מבינה, לא יהיה יצר הרע משתלט. זה נכון? איך אפשר להוציא מהבית את היצר הרע, את הטלוויזיה? רציתי לשאול אם מחשב עם אינטרנט זה מביא תומה לבית. הייתי חרדית כאילו מגיל קטן, ההורים שלי חרדים. באיזשהו שלב בחיים שלי ירדתי מהדת. ברגע שירדתי מהדת התחיל לי כאבים ברגליים. הלכתי לרבנית, שאיך שנכנסתי אליה היא אמרה לי, איך שהיא ראתה אותי אמרה לי, אין לך כלום ברגליים, אם לא תתחילי לשמור שבת אתה תהיי בין חיים למוות. יש לי עוד חלום שאני חולמת עליו מספר פעמים ברצף, שאני לבושה בשמלת כלה ואני לא מרוצה. את לא מרוצה? אני שמלת כלה וזה לא מה שרציתי להיות, לא ככלה, איך שאני נראית. הבנתי, טוב, תחליפי שמלה והכל יסתדר.